לכולם, סרטון ראשון שלי בעצם שאני הולך לעשות על קסם בעצם. אוקיי, אז יש לי צ'אנל חדש, אני מקווה שתאהבו. יש לי צ'אנל שהוא גיימינג צ'אנל כזה, בעצם אני אעלה משהו על משחקים ומשהו על קסם קטן, משהו משחקים, קסם, ככה איכשהו נשווה את זה. אני מקווה ששומעים אותי טוב כי אני די רחוק. ואוקיי, אז נתחיל מהבסיס. צריך חפיסת קלפים, לא משנה איזו, להתחלה. אני כבר קניתי כמה חפיסות טובות של בייסיקל, אז זאתי אחת מהם, אני מקווה שתראו את הכל. אני אחזיק את זה אולי ככה. אוקיי, אז קבוצה ראשונה, מגיעים שתי ג'וקרים, שים אותם בינתיים בצד. קבוצה רגילה, אני כבר הרבובתי אותה, השתמשתי בה, כפי שאתם רואים, אולי קצת חומה. השתמשתי בה יתר על המידה. אז בעצם נראה קסם קטן ראשון. חשוב לדעת כמה דברים, כמה ערבובים, עכשיו משהו כזה. זה ערבוב שצריך לדעת כדי להתחיל. זה ממש לא קשה. אם תרצו אני אעשה אפילו מדריכים. סליחה, אני קצת צרוד. קסם ראשון, אוקיי, בעצם צריכים להתנדב כלשהו, שזה בעצם יכול להיות חבר שלכם, אבא שלכם, אמא שלכם, מישהו מהמשפחה, בלה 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 בלה. אוקיי, אז בעצם נגיד ואנחנו עוצרים פה, לוקחים את הקלף, וזה הקלף. כאשר אנחנו מעבירים מעל זה את היד, הקלף בעצם נעלם והוא הופך לקלף אחר. אוקיי, מה שאנחנו כן יכולים לעשות עם הקלף הזה, בעצם כשאנחנו מכניסים את השש ומורידים מהר, הקלף שלנו מופיע. זה קסם ממש קטן ראשון, וכמה סאבים, כמה לייקים, כמה קומנט קטנים, ואני מראה לכם מדריך איך לעשות אותו. נתראה בקסם הבא.